תגידו שלום לאדי ולימור. שלום, אדי, לימור, טל ונועה ומיכה. את מתגעגעת אליהם? כן. את רוצה שהם יחזרו לארץ? את תיסעי אליהם. את לא רוצה לנסוע לבקר אותם? לא. ובאיזה חדר את גרה? של מיכה. יאללה, תחת לכם קצת למה. קילי, באיזה חדר את גרה? במסדרון. איך? במסדרון את גרה? בטליה? גרה של נועה ו... כבר אור אותו. אבא, מותר לתתה? אבא, יש דברים אחרים, לא צריכות לכם. ואור יצא בשער. ואתם בטח לא צריכים לקנא. לא אוהבת את זה.